ידענו שיהיה לנו משחק קשה, ואכן הוא התפתח מאוד קשה. ביתר פעם ראשונה בטדי, בעזרה של הקהל שלהם שדחף אותם. פה קהל, אני חושב שגם הקהל שלנו נתן פה הופעה טובה, גם אם לא היה במספרים כמו של ביתר, אבל אחרי פיגור אנחנו ידענו בסבלנות לחזור, ושוב בסבלנות בחצי השני לעשות חצי שני טוב מאוד, ולעשות שערים כפי שאנחנו אוהבים, ואני חושב שעשינו ניצחון. חשוב מאוד, קודם כל, מבחינת הנקודות, זה מצמצם את הפערים, אנחנו די בפיגור. ומצד שני, זה יכול לתת קצת ביטחון לשחקנים, דקות לשחקנים שלא משחקים, אנחנו רואים שאנחנו משתפרים. זה לא שאנחנו לא רוצים לבוא, וכשאנחנו משחקים במשחקים הפחות גדולים לבוא ונצח, אבל עובדתית זה נכון מה שאתה אומר, אנחנו כל המשחקים האלה הצלחנו, גם המשחקים באירופה אנחנו נראים טוב, ואנחנו איבדנו נקודות בתפר כל הזמן במעברים, ברוטציה שעשיתי בהתחלה. היום אנחנו רואים שכבר השחקנים נכנסים ליותר כושר משחק, וגם כשאני מחליף, אנחנו לא נפגעים, ואני מקווה שזה יימשך. תראה, אני לא יודע מי דיבר, אבל אני לא חושב שאנחנו צריכים להתרכז בזה. אנחנו כל הזמן אומרים לעצמנו שאנחנו צריכים לבוא, להתייצב, לצמצם. הליגה צפופה מאוד, ועכשיו היא בטח יותר צפופה, ויש לנו אורך רוח ונשימה לבוא, חשוב מאוד לבוא ברגעים הנכונים, וככל שהקבוצה תלך, ככל שהליגה תלך קדימה, הקבוצה תלך ותשתפר ותהיה יותר חזקה. ובוודאי אנחנו צריכים לשמור יותר קרוב ולשפר את כל הנושא הזה שאנחנו כמעט בכל משחק סופגים. אנחנו שמים את הדעת על זה, עובדים על זה, ואני מקווה שאנחנו גם נשפר. אני חושב שפילבסקי הוא שחקן מצוין, אבל אנחנו אפשרנו לו ללכת, מפני שכשפילבסקי נפצע, היינו חייבים לקחת בלמים, והיינו בתקופה ששיחקנו באירופה, וידענו ההחלמה שלו תיקח הרבה מאוד זמן, לכן הכנסנו את שרו לעניין, נתנו לפילבסקי להחלים בשקט בלי לחץ, הוא ישחק בביתר ואחר כך יחזור לחיפה. 4-1 לא ציפינו, אבל ידענו שהמשחק יהיה מאוד קשה, הם יבואו בטירוף לטדי, אנחנו ידענו שאנחנו גם צריכים להגיע גם בטירוף וגם אגרסיביים, וזה מה שעשינו. אני רק מקווה שנעשה רצף, ויש לנו משחקים קשים עכשיו. מאוד מקווה שנעשה רצף של ניצחונות. לא, זה להבקיע למכבי חיפה. זה לא משנה איפה, רק לעזור למכבי חיפה, זה מה שמעניין אותי.